לי יש שאלות ואני רוצה לקבל תשובות. יש שני מבנים של המועדוניות. המועדוניות האלה תפקדו כבר מעל 20 שנה. המועדוניות האלה התנהלו במשך 20 שנה כמו שצריך. רק בשנים האחרונות, השלוש שנים האחרונות האלה, יש את הקושי הזה. הם אומרים שזה לא תקציב. אני רוצה לדעת מה הסיבה לזה. הם אומרים שזה לא תקציב, וחלק טוענים שזה תקציב. אם זה לא תקציב, יש מבנים, יש עובדים, יש הכל. יש ילדים שכן זקוקים למועדונים. איפה הם נמצאים? אם יש מבנים ויש תורמים, יש תורמים, המון תורמים. ואני יכולה לתת שם של תישה, שהיא תורמת מאוד גדולה, והיא דאגה לילדים ולשני המועדוניות היא דאגה, והיא נתנה להם הכל, ודאגה גם למשפחות בחגים. אני רוצה לדעת, אם הם טוענים שזה לא תקציב, כל הזמן הם אומרים שזה לא תקציב. הגענו גם לרדיו והם אמרו שזה לא תקציב. אז איפה זה נמצא? למה הילדים צריכים להיות בחוץ? היינו במועצה, הם הבטיחו לנו שבתחילת שנה יהיה מועדוניות חדשות, מבנה חדש, מקצועיים יותר, יהיה להם יותר אלטרנטיבות ויותר תנאים יותר טובים. תחילת השנה אמרו לנו אחרי החגים. אחרי החגים כבר נגמרו. אנחנו שבועיים כבר אחרי החגים. אבל סליחה, אני גם רוצה להגיד לכם משהו, אתם גם לא הייתם בסדר. אנחנו אמרנו לכם, אל תקשיבו, אל תפסיקו להיאבק, אין להם כסף, ואתם הלכתם והאמנתם. האמנו בהם כי רצינו לדעת באמת אם הם בסדר, מה? האמנו להם, נתנו להם להרגיש גם קצת בני אדם. אני אומרת במילה אחת, דורה, בני אדם, את מסכימה עם מה שהיא אומרת? אני מסכימה. עם כל מה שהיא אומרת יפית, אני מסכימה. אתם באמת חשבתם שהם יפתחו את המועדונית? כן, האמנו בהם. ראיתי באמונה שלמה שהם יפתחו את המועדוניות, אבל יחזבו בגדול. חשבנו שהם רוצים בטובת הילדים שלנו כמונו, אבל כנראה שטעינו. אתם חושבות שבגלל שאתם בשיכון ד'? רון, אני רוצה לענות על השאלה הזאת בבקשה. אני רוצה לענות. תסלחו לי על הבוטות, אני השוטר הרע פה בכל החבורה הזאת, כולם פה אינטליגנטיות. שיכון ד', תושבי שיכון ד' נהיו סוג זין. באמת, תסלחו לי על הבוטות. זה שיכון של פשע, זה שיכון של עוני, יש אנשים שאין להם מה לאכול. זה סיכון. אבל זוהר עובד מתגאה שהוא שינה פה מה הוא שינה? הביא לנו את שיכון שכונות שצבע את הבלוקים מבחוץ, נו באמת. את הדג שהיה בפארק ברקו לקחו אותו ליד התחנת משטרה. נו ברצינות. באמת, מה הוא שינה? הקדים שהיו בפארק ברקו העלה אותם לשכונה בשביל שיראו כאילו יש משהו קדים. רון, אפשר לקחת מהתושבים האלה את מה הוא שם הכל. בשיכון ד'? הכל אפשר לקחת מהתושבים האלה. לילדים שלנו כיכרות בכבישים שיוכלו לשחק שם. רון, בבקשה ממך. אפשר לקחת מהתושבים ומהאימהות האלה ומהילדים האלה את הכל. את המועדוניות, את הצלחת האוכל, את החוסר הכנת שיעורים, הכל. אנא ממכם, חבר'ה בקומה 3, אל תיקחו מהם את התקווה לחיות ולעתיד טוב, ואל תיקחו להם את הכבוד העצמי שלהם. תעלה לכותרות, למי את רואה, תגידי. החבר'ה בקומה 3 פשוט לקחו לילדים האלה ולהורים, החד-הוריות האלה, את הכבוד העצמי, שזה דבר שלא קונים אותו לא בכסף ולא במועדונית ולא בשום תקציב שבעולם. אז אל תיקחו גם לילדים האלה, לא ליצור דור עבריין חדש. סגנית ראש העיר בישיבת המועצה קמה לדורה וחיבקה אותה. באמת, נו ברצינות, מתק שפתיים ואין מה לאכול. מה היא ניסה את החולשה שלה? סליחה, אני חושבת שהיא ניסה את החולשה שלה. היא שמעה שדורה היא נרקומנית משוקמת, אז היא התלהבה בללכת ולהבטיח הבטחות? לא, אני רק רוצה להבין, אני לא מבינה. היא ניצלה את החולשה שלה ברגע של כאב, שהיא חשבה שאם היא תלחש לה באוזן אל תדאגי יהיה טוב, אז דורה תאמין. דורה האמינה מטוב לב, זה מה שאני יכולה להגיד, אבל אחר כך היא הבינה שהם שקרנים אמיתיים. תסלמי, זה החיות שלך! מרים, על עצם העובדה שאני אותו יום העליתי לפוסט ואני עניתי לדורה שהם רק מבטיחים ולא יקיימו שום דבר, והנה אני צדקתי.